תבנית גבס לבטן. וואו, זה קרה! תראה, הנה הטבור. שתיים, אחד. You will always be the one to hold me. You will always be the one who knows me. בוקר טוב, משפחת הרסוב, מה שלומכם? אנחנו ערים כבר שעתיים לארגן את האופרציה של מה שהולך להיות פה היום, ואתם לא מבינים מה הולך להיות פה היום. היום אנחנו הולכים לעשות DIY, תבנית גבס לבטן. עכשיו, בטח אתם שואלים שם בבית, מה זה להזזל תבנית גבס לבטן? זה כמו הגבס ששמים על הידיים, רק... כמו קירות גבס בבית. בדיוק. זה בעצם תבנית לבטן. ככה זה פחות או יותר הולך להיראות, רק עם הדגם של הבטן שלי, זיכרון מתוק לעוד הרבה הרבה שנים. אפשר לשים את זה בכניסה לבית מורן, וכל מי שנכנס יכול לעשות חתימה. ונתת לי רעיון גאוני, מאמי. אפשר לתת לילדים לצייר על זה אחרי זה. לרשום כל מיני ברכות לתינוקי הקטן, לאח שלהם שיבוא. אתגר לא פשוט, כי ג'וזף לא אמן גבס מדופלם. סליחה. איזה ניסיון יש לך עם גבס? אני נולדתי אמן גבס מורן. יש לי אפילו את המשקפיים. עבודה בתנאים מסוכנים. התנאים המסוכנים היחידיים שהולכים להיות פה זה אני הולכת לשבת שעות עד שהתבנית גבס הזאת תתייבש לי על הבטן. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, איך? אתם מפספסים את כל הדברים הטובים. אז כן, אתם שואלים אותי מלא, אני כבר בחודש שמיני, זה בדיוק הזמן להירשם לערוץ, לעשות תינוקות ולעשות תבנית גבס. רק אספר לכם סוד קטן, הוולוג לידה של מיילושקי עומד על כמעט 1.5 מיליון צפיות. אז קדימה, אני מוכנה, תסלחו לי מראש על הבטן הלבנה, אבל מה, מבוא קודם כל נעטוף פה שלא יהיה בלגן. עודפים וחוזרים. רצועות הגבס, ככה זה הולך להיות, אנחנו נשים רצועה, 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 אנחנו נטבול את זה בקערת מים. נהיה כזה, רטייה רטובה כזאתי. תדה! וזלין. שנוכל להסיר את זה מהבטן אחר כך. בצורה קלה, ולא נצטרך לקלף את זה ממורן. אוי, יש מצב שזה ייקב לי מאמי אחר כך. לא, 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 שזה ייקב לך מורן. בשביל זה אני הולך לגרז אותך. אני משמן אותך טוב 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 מורן, כמו עוף בתנור. נתחיל? יס. מוכנים? האם את מוכנה לבזלין? בהחלט. האמת היא? כמות וזלין. האמת היא שאני מתרגש. חשבתי שזה יהיה קר. אוי, זה נעים. בטח שזה נעים, מורן. מה חשב? זה עיסוי לבייבי. מי שלא יודע, הבטן של מורן עכשיו מתוחה עד הסוף. מה זה עד הסוף? וואו. עד צדדים. מורן, אני הבאתי מיכל חדש. אני רואה. השקעת בי, מאמי. יש לי הרבה וזלין. אנחנו לא חוסכים על הווזלין, מורן. שער לישון שם, אתה שומע? אבל עוד שנייה, שני החבלנים יקומו. עכשיו כולם רושמים בתגובות, ג'וזף נהנה עכשיו לברוח למורת הווזלין. נכון, אני נהנה, אז מה? מורן, הווזלין שלך נהייתה כחולה, מה המצב שם? במקביל לידיים נרדמות לי, זה אומר שכל אדם הולך לשם עכשיו. תסתכל. אוי, זה הזיה. מורן שם מגבת. נרדמות לידיים. על מנת שלא יטפטף פה וירטיב לה את המכנסיים. אוי, זה הולך להיות קר בטח. האמת היא שלא חשבתי על זה. האם את מוכנה? אוי, מה היית עושה לי מהם? זה יכול להיות כמו ספא. נכון. כמו טיפול פנים רק לבטן. את צודקת. מה, אתה רוצה שאני אחליף לך את המים? כן. כן? סתם לא. מאמי, קדימה, מהר, זה אין זמן. זה מתקשה פה, אתה לא רואה, אתה לא... כל פה התקבצ'ט שלי, רגע, רגע, רגע. הראשון הוא הכי חשוב, מורה. טובלים וסמים. בבקשה, אין שום בעיה, אין שום בעיה. וואו, זה קר. תוסיף טיפה חמים. אין בעיה. מאמי, אבל למה הבטן שלי נהיית כחולה ככה? אין לי מושג. זה כן, זה מפחיד. זה קורה פה בשידור חי, כמו שאומרים. הבטן של מורן... מפחיד, מכחילה. מכחילה פה. זה קר. יש מצב שאת תתרגלי. אולי בגלל זה הבטן שלך נהייתה כחולה. לא, הייתה כחולה עוד מלפני כן. טוב בזה! וואי! תמזוג בו קצת מים רותחים. הערת את השד.
הבלן התעורר, מאמי. ולא, אני לא מדברת על מים, לא. הבאתי מים חמים. אני שרוף לי בידיים, כמו שזה חם. או, איזה טמפרטורה. כמו שאומרים, טמפרטורת החדר. איך לחתום על הגבס, מורה? אני את החתימה שלי, של האומן. רגע, הבטן נחשפת פה עכשיו. לא הבנתי איפה היא. אני אשאיר את המספר טלפון שלי בתיבת המידע. אם תרצו. יש נשים הריוניות שצופות בנו כרגע. זה יכול להיות מקצוע לכל דבר. יש צילומי הריון. נכון. כמו שאנחנו עשינו. עלינו על מיזם. ויש אמן תבניות לבטן. נכון. תגיד לך שזה גורם לי להתרחשות תוך בטנית. אני לא הולכת לסבול ככה שעות עד שזה יתייבש, אם זה יצא פחות מושלמה. ככה זה מגיע, גליל של 50 מטר. אני חושבת פחד שזה לא יספיק, אז הוא קנה שניים. למה חשבתי על זה? 100 מטר של גבס. אתה יכול לגבס את כל ההריוניות של השכונה. היא מטפטפת מלא. שהייתי צריך רצועות קצרות יותר. תקשיבי, זה לוקח צ'יק צ'ק. מאמי, רק שתדע לך שלא משנה הטמפרטורה של המים, הגבס הופך את זה לקר. יו, אבל מאמי, תראה איזה מגניב זה מתחיל להיות. הנה, אתה אמן. תראה, הנה, טבור. כן, אני צריך פה את זה. אין לי איך להם, מעבור לך, מאמי. אני איתה לי. קדם. זה גורם לי להבין כמה הבטן בהיריון הזה רחבה מהצדדים, אתה רואה? אני צריכה, חו, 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 ואז היו. טוטו, שלום, יום משהו. אימא. שלום, גולה, שבדיוק בזמן לבית ספר. רגע, לנקה את הידיים. גולה. החיים שלנו. את יודעת מה אנחנו עושים לאימא? עושים לה גבס. תבנית לבטן, שיהיה לנו זיכרון של איך הבטן הייתה כשאימא הייתה בהיריון. טובלים אותה במים, ככה, והיא רטובה. וואי, זה מתחיל להיות קשה, תראה. ואז, איזה יופי. ואחרי זה זה ייצא ותהיה לנו תבנית ואני אתן לכם לצבוע את זה. כל הכבוד. נערי, זה קצת שלא יטפטף. עכשיו תדמיקי, אימא. הנה, פה עושים. איי, יפה. כבוד, יפה, מה, כל הכבוד. אוכל אהבה הזאתי. מאמי, כדי שתזדרז. למה? כי זה גם מתייבש וגם יש לי פיפי. איך לא חשבת את זה קודם? עשיתי, יש פיפי כל הזמן. נכון, אל תלחיצי אותי. זה היה קר, זה קר. את רוצה מהר? זה מהר, זה מהר, אני עכשיו מפעיל את הטורבו. זה קר ומטפטפי כזה. טוב, מאמי, המצב כזה ממה שאני מרגישה פה, עשית עבודה ממש טובה. אבל כמו בצד, זה עוד ארדלה כזה, לעשות עוד שכבה אחת. וזה עברתי לכאן, חיים שלי. אתה חושב על הכל, מאמי. איפה רצית? פה, באמצע. פה? הלו. סליחה, אני מנסה להתמקם פה, לא נוח לי. אתה הרסי לי את הבטן גבס שלי. זה אשר עלייה גבס, זה מטורף. וואו, יש פה תנועות. יש התקדמות, יש התקדמות. תרימי טיפה את הבטן. אני מנסה. רק אם אני אצליח לקום. ככה יש לי גישה. אני לא צריכה לך, אני באמת מרדיקה. תרוממי מהר, אל תחלקי לנו פה עם הגבס. אוח, מעולה, מעולה, מעולה. זה טוב לנו. ממד, אתה עושה ממד. טוב, מורן, תקשיבי. נראה לי הגיע הזמן לעבור לחלק העליון. אופה. כשהוא אומר חלק עליון, הוא מתכוון לאזור החזה, כדי שתהיה לנו תבנית נשית, כימורית, מהממית של כל הבודי עם הבטן. אני צריכה להוריד בשביל זה את החלק העליון. בפרטיות ביתנו, נקדם לכם את זה מהר בעריכה. איזה יופי של תבנית גבס. אוו, אנחנו מתקדמים, אז כן, ככה. זה נראה די יפה פה מלמעלה. טיפסנו למדרגה השנייה שלנו, לחלק העליון של התבנית גבס. אנחנו מתקדמים לשם, שנקרא. אנחנו מתקדמים, אז בואו נמשיך את העבודה כדי שזה יצא. איזה מזל שקנית 50 מטר, מאמי. באמת מזל. נראה לי ניצלנו איזה 20 מטר בינתיים. לפחות אם לא מחצית מהגליל. בואו נמשיך. טוב, מורן, איפה את רוצה עוד תמיכה? בואי, המים, מה זה קרים עכשיו? אני מה זה מצטער. אמרתי לך, תקור כשאתה ממלא מים, תביא חמים גם. כמו לעשות בגיד ים שלם. האמת היא שזה לא כזה קשה.
זה פשוט מצריך סבלנות, בעיקר מזאת שיושבת על כיסא מאוד מאוד לא נוח. מה אתם אומרים, ניתן לילדים לצייר על זה אחר כך? אני חוששת שמאי לא יחרב לי את זה. יש לי תחושה. זה כמו עם הציורים שהוא מביא מהגן. אמא, תראי, מאמי, מה ציירת פה? זה חללית? לא, אמא, זה דרקון מעופף עם... מה זה מסתכלת? אני רואה רק קשקוש בלבוש, שאומרת לו, מאמי, מקסים. זה כל פעם הולכת על אותו, על הבטוח. המיילו זה חללית, נכון? פסקה. שאלה מה יסתום לי את הבטן על הקרקרת שלי, כי אני כבר שעות ככה ואני רעבה. מי ישמע? כן, לא שתיתי, לא אכלתי, לא התפניתי. רוצה, אני אביא לך, בכיף, מה שבא. קטטר? עכשיו אני מבין למה יש 50 מטר מורן. צריך הרבה יותר ממה שחשבתי. שישה קולף שאתה מתעף עם האפצ'י. יש לזה משקל, מאמי, כאילו אני לא סוחבת מספיק. טוב, הגענו לרצועה האחרונה, רק כעבור 4 שעות בערך. איפה את רוצה שאני אשים אותה? לא באמת משנה לי, רק תשים אותה כבר. אני מרגישה כאילו הפכתי לנציב מלח, לאשת לוט. שים פה, כן. כאילו אין לי מספיק משקל בבטן, מה אני אגיד לך? קודם כל, מפה זה נראה מהמם. צריך לתת לזה להתייבש. אני מעריכה שבערך איזה שעה. תפרגנו לו, לא כל גבר היה עושה את זה למען אשתו באמת. בטוח שכן. לא לכולם יש סבלנות, מאמי. טוב, זה ידוע שאני איש סבלני. נכון. כדי לזרז את הייבוש, אני הולך להביא פן, ואני אעשה לך רוח חמה ככה על הכל. אוי, זה גאוני, מאמי. כדי שזה יזרז את הייבוש. זה גאוני. שלא תצטרכי לסבול עוד הרבה זמן. אין. אני ידעתי למה אני איתך. יש לזה סיבות. הרבה סיבות. עד כמה שהרעיון של ג'וזף נשמע מבריק, יש מצב שזה גם שהחום יערוס לנו את המבנה. יש מצב שזה לא יעבוד. טוב, האם את מוכנה לפן? הסופית, אבל יהיה עוד יותר מדהים לראות איך זה נראה. כדגם. אז עכשיו זה הזמן להסיר את זה. אני מסתיר, את יכולה להחליף בגדים. מה, להוריד? את יכולה להוריד, אני מסתיר. להסתיר טוב. אני מסתיר טוב. אני מסתיר מצוין. לא רואים אותך בכלל. די, נו. לא רואים כלום. רצייה. אני אומר לך, לא רואים שום דבר, רק רואים איזה יד. פאק לי מאחורה. 3, 2, 1. הנה זה, הנה זה, תראה לי, זה כל הגודל שלי, זה מטורף, אתה רואה את הדבר הזה? אפשר לגעת בזה? צריך לתת לזה עוד קצת זמן ייבוש. וואי, זה חייב ייבוש. תראה באיזה צבע יצא כבד מבפנים, היא כחולה ממש, זה מוזר. איך זה יצא? יצא מושלם. כן. ככה זה נראה מבפנים. צריך להדביק פה קצת. ג'וזפינה חזרת. היא רק צריכה פאה. ממש. אפילו עם חזה, לא שטוחה כמו שהיית. שמע, ג'וזפינה אחרי כמה לידות. כן. עכשיו מה שנשאר לעשות זה להמתין שהילדים יחזרו הביתה והתפרעו על זה. ולתת... עד אז זה כבר התייבש. בדיוק. ואני הולכת לעשות מקלחת טובה, כי עכשיו. אפשר לעשות עוד... עוד תבנית עליי, עם הכמות של הגבס. נחכה שהילדים יחזרו. וניתן להם... להתפרע על זה. תגידו שלום לאמושקית ומיילושקי שחזרו מבית הספר ומהגן, ובינתיים התבנית בטן גבס שלי הספיקה להתייבש. ייי. אתה רואה? כאילו זה אפילו לא נזר. וואי, מיילו! וואי, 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 תראו, עשה פה חור. לאמא יש חור בבטן! אבל זה המסגרת שלי. לצבוע אתה יכול בפראות. בוקסים? לא. שמעת? בוקסים לא מתקבל. מיילוש, אני רואה שצבעת היום בגן, אני רואה שיש לך שאריות. בואי אליי רגע, בואי אליי. יש לך שאריות צבע קג'וצ'קו. מה אתם אומרים? תהיה לנו תבנית גבס זיכרון יפה לעולמים? כן. וואו, אמא, איזה יופי.
אמא, את עושה כוכב? אלופה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מערבב. מערבב? מה קורה? מה עשית? צבע חבלנות קוראים לזה? תמשיך לצבוע ולחבל כמו שאתה יודע. הוא פשוט החליט שהוא מערבב את כל הצבעים ויוצר צבע חדש. אל תשכח לחתום. כן. נראה לי שגם ג'וזף רוצה להשאיר את החתימה האישית שלו על הבטן גבס. למרות שבינינו... הוא זה שאחראי עליה. אז אנחנו נמשיך לאתר את בטן הגבס בעוד הרבה ציורים וזיכרונות. הולכת להיות לנו מזכרת מהממת. תודה רבה לג'וזף שהשקיע כל כך ועשה את האומנות הזאת. תנו לייק ענק לסרטון אם אהבתם אותו. תרשמו בתגובה מה אתם חושבים על התבנית גבס שיצאה לנו. אל תשכחו להירשם לערוץ. עוד רגע הבייבי יוצא מהבטן ואתם לא רוצים לפספס את הוולוג לידה. אתם חייבים להיות הראשונים שרואים אותו ביחד איתנו בפרימייר השידור בחורה מטורף. חכו לפרק הבא משפחת הרסו, ויש לנו הפתעה כיפית ומפתיעה במיוחד, לא פחות ממה שהיה פה עכשיו בפרק הזה. אוהבת אתכם מיליונים, נשיקות, ונתראה פה בפרק הבא. ביי ביי. תגידו ביי. ביי. ביי.